You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. השרירים האלה עובדים הכי טוב. עוד כאן, טוב, מצוין. זה אתה לא מסוגל לעשות שזה רב בגלל יש לך עבור טווח בכתף? לא, יש לי פילטריים קוד אם אני כמו שפורי יותר מודע אני חושבת, כי זה לא אמרתי לא ככה יופי הסיפור שלך זה אני חושב של אגב אני זה שמודים קוד רוצה לראות שאת זה אתה לוקחת את השכמה לפה? אה, הבנתי. ואז את מרימה את היד לכאן, וחזרה, ואז מקביל. לכאן, זה שילוב, אבל כן. אבל את הראש שלך תשאירי בבקשה ברור. כן, אני צריכה ממש גחל. מה, להתאבד? כן. אולי עבר עוד קרב. יופי. אוי, תקשיבי, אם הוא יבוא באדום...
אם הוא יבוא באדום לאולימפיאדה, זה הולך להיות מר מעניין אם הם יגיעו. אגב, זה לא קשור לגיל, מה שאתה אומר, מה? זה יהיה מסיבור. נראה מה דני יתחיל לעשות, אלוהים יודע. טוב, טוב. זה בעיה. זה בעיה, אה? It's like a family tree, part of you and part of me. And if we should separate,